לירז אסייג, תודה רבה לך על השיחה הזו. תודה רבה. על פי הערכות, שיעור העלמות ההון בישראל מגיע להיקף של 40 מיליארד שקל מדי שנה. כ-80% מהסכום העצום הזה מקורו בהעלמות הון של עבריינים מקצועיים בתחום, לוויתנים. רק 20% מגיע מהאזרחים מן השורה, אלה שלא נותנים חשבונית ולוקחים במזומן. בספר חדש בשם כסף שחור, הנה הספר, מנסה דורון ארבלי, לשעבר מנהל רשות המיסים, לסרטט תמונה עדכנית של המצב בתחום הזה. ואנחנו אומרים עכשיו שלום לך, דורון ארבלי. אתה לדעתי מנהל רשות המיסים הראשון שכותב ספר על מעלליו, וממה שאני מבין, זה נקרא כמו ספר מתח, נכון? נכון. הספר באמת מספר סיפורים של פרשיות שהייתי שותף לחלק גדול מהם, מימי הראשונים כחוקר ברשות המיסים, על תפקיד האחרון. אז הם לא ידעו כמה אנשים עובדים ברשות המיסים? היום בסביבות 5,500. 5,500 איש זה מגרש כדורגל, לא ידעו שהם עומד בראשם סופר מתוסכל שנקלע מתוסכל בכלל לא. עכשיו לא מתוסכל, כשהוציא ספר. לא הייתי מתוסכל גם לפני זה. תגיד, יש, זאת אומרת, ישראל היא יותר גדולה, אני יודע אותך, מבחינת היקף העסק השחור מאשר מדינות אחרות במערב? לא, בסך הכל אני חושב שזה לא תעודת עניות לכל המדינות במערב. אנחנו פחות או יותר בממוצע של מדינות ה-OECD. התופעה היא מוכרת בכל המדינה, כל המדינה מנסה להילחם בה בכלים שיש לה, ובישראל התופעה היא באמת חמורה, כפי שציינת, היקף העלמות כבר גדול. עכשיו, לפני שנצלול קצת לסיפורים, כי אנחנו גם רוצים לעניין את הצופים, אתה כותב שכל חוקר שיוסיפו, אפילו אם ישלמו לו משכורת של בנקאי, בוודאות, וזה יש על זה מפתח מדעי שפיתחתם, יוסיף למדינה הרבה יותר ממה שהוא יעלה לה. אז למה לא לוקחים ושמים עוד 500 חוקרים, כאילו... אלמנטרי, וזה רשות שכפופה לשר האוצר. זה לא עובד ככה, כי נכון שככל שיוסיפו יותר חוקרים, רמת ההרתעה תגדל. אבל הפתרון לחסל את התופעה זה לאו דווקא רק בהוספת חוקרים. יש פתרונות נוספים שקשורים לרמת ההרתעה מבחינת הענישה. ככל שתחמיר את הענישה, ככל שתשתמש יותר במאגרים ממוחשבים ובאמצעים ממוכנים טכנולוגיים, ככה ייטב. ככל שתקל על האוכלוסייה, ככל שתהפוך את מערכת המס לשקופה יותר, פשוטה יותר, ידידותית יותר, וככל שתוריד גם את שיעורי המס. כל הפתרונות האלה יכולים ביחד לעזור. נחש מכל הסיפורים ככה שהספר משווק מה צדת עיני. מה? הג'יגולו. קודם כל, מי ידע, אני אספר את זה בקיצור, ספר את זה אתה בקיצור. זה איזה מידע שקיבלנו מהמשטרה בעקבות שיתוף פעולה שיצרנו איתם חדרי מוקד מודיעיני משולב. בגלל שהבנו שגם המשטרה הבינה שאם באמת רוצים ללחם בפשיעה, בארגוני הפשיעה, חייבים לשלב פעולה בכל רשויות האכיפה. וקיבלנו מידע על איזה בחור שאמור למשוך כסף, המשטרה חשדה שזה כתוצאה מעסקאות סמים, והוא באמת איזשהו סוחר סמים, וקיבלנו אפילו את המידע המודיעיני המדויק על 3 מיליון שקל מחשבון בנק ביום שישי. תמיד המידעים האלה מגיעים תמיד בזמנים כאלה, ונערכנו תצפיות על סניף הבנק, ותפסנו אותו, באמת הוא משך את הכסף, תפסנו אותו, ובכלל באמת 3 מיליון שקל הוא הובא לחקירה, ושיתחנו בפניו את השאלה הראשונה, ומאיפה הכסף, ומה הוא עושה, וחשבנו שזה סמים, כן? הוא גם, אימתנו אותו עם העובדה שזה סמים, אז הוא רווח לו, אתה רואה את צבע פניו פתאום משתנה. איזה סמים, חבר'ה. איזה סמים, אני מספק שירותי מין לכל דפין. וזה הכסף המינים, שלי, אגב. כל המינים, לכל המינים אגב. לא ידענו שזה כזה מכניס העניין הזה. מכניס מאוד, מסתבר שזה מכניס מאוד. הוא בכלל לא ידע שהפעילות כזו דורשת שיתוף המדינה. האמת שאני חושב שהוא צודק. הוא שמח שזה מס הכנסה. למה אתם צריכים להיכנס גם בין הסדינים? הוא שמח שזה אנשי מס הכנסה, וחשב שהוא יכול לפתוח ולגלות הכל. הוא גילה ושילם את המס. תגיד, היום עד כמה, ואתה לא סיימת לפני הרבה זמן את התפקיד, אתה היום מנכ״ל בנק הדואר, נכון? נכון. עד כמה יש באמת סינכרוניזציה בין הרשויות השונות? יש לנו הרי משטרה, יש לנו, המס כולל גם מע"מ? נכון. מע"מ, מכס ומס הכנסה. עד כמה יש מוח אחד שמכיל היום את כל האינפורמציה? ברשות המיסים זה מוח אחד. יש סמנכ"ל לחקירות ומודיעין, ומעליו יש מנהל רשות המיסים, שמאגד את המכס, מע"מ, מס הכנסה, מיסוי מקרקעין, הלבנת הון, סמים, כל הרשויות. שיתוף הפעולה עם המשטרה הוא שיתוף פעולה מצוין, ויש סינכרוניזציה מלאה. כולל רשויות אחרות, כארגון הרשות לאיסור הלבנת הון, נערות ערך, הגבלים עסקיים, היום הם עובדים בשיתוף פעולה. תגיד עכשיו, ה-40 מיליארד בשנה האלה שמצטברים, איפה הם? כמה אחוז מזה זה פשע מאורגן? כמה אחוז מזה יוצא החוצה לאנשים שמשקיעים וקונים נדלן בחוץ לארץ? אתה אמרת בראשית דבריך, חלק גדול מזה זה באמת זה פשיעה מאורגנת.
קרטלים זה, וגם תכנוני מס אגרסיביים, שהמדינה נפגעת מהם קשה. וחלק קטן מאוד זה באמת בעלי מקצועות חופשיים או מקצועות אחרים. האינסטלטור שלא לקח קבלה וכאלה. נכון, נכון. וזה באמת, פחות או יותר, זאת החלוקה כפי שאנחנו מכירים אותה היום. לא, אז זה אומר כאילו שרק מ-40 מיליארד, אז כאילו בסביבות 30 ומשהו, זה לא האנשים הקטנים. לא, תראה, רשות המסים סיימה היום, ממש בתחילת השנה, את הנוהל גילוי מרצון. והם מסכמים היום את התוצאות שלהם. הפרסומים האחרונים שפרסמו, ההון שהתגלה כתוצאה מאותו מבצע, זה נאמר בסביבות 20 מיליארד שקל. רק כתוצאה בגילוי מרצון. רק כתוצאה מגילוי מרצון. עשה ולמד מה היקף הלמד, ורוב רובו של הכסף זה באמת כסף שישראלים החזיקו בחו"ל, לא רק, אבל רוב רובו של הכסף זה ישראלים שניסו או רוצים להלבין את הכסף שהם צברו בחו"ל, או העלימו בחו"ל, או השאירו בחו"ל, והכניסו אותו היום לארץ. ו-5,500 איש מנסים למצוא אותו. טוב, זה חתול ועכבר בכל העולם. מלחמת מוחות. מלחמת מוחות, והספר עם מה שאני מבין מרתק. תודה רבה לך על השיחה הזו. תודה. אנחנו סיימנו, עד כאן עושים סדר חדש ליום. תודה שהייתם איתנו, ואותנו עוד שומעים על רקע הפרידה. תגיד, אז התקופה הזו שבה היית חוקר, באמת, כאילו אתה מתגעגע לזה, זה ממש לעקוב. דלנים, כן, כן. אתה משתמש בכל האמצעים שאתה מכיר בכל סדרת מתח, כולל מעקבים, תצפיות, צילומים, האזנות סתר. כל מה שיש ואתה מכיר, וזה באמת מרתק. הסמכויות של חוקרי המס הן כמו ששוחק? רחבות מאוד, כן, אפילו קצת יותר. קצת, מה זאת אומרת יותר? למשל, בחיפוש לעסק, אני לא צריך צו. אני יכול להיכנס לעסק ולעשות חיפוש. משטרה צריכה צו. זה דוגמה מעניין, אחת. לא ידעתי את זה. כן. אני, עוד סיפור שהדליק אותי זה באונייה עם השמן, כן. בבטן האונייה, החביאו... סיפור אמיתי.